פרק שצר, פסוק י"ב. ויהי השמש לבוא, השמש התחילה לשפוע. תרדמה נפלה על אברהם, הנה עמך חשיכה הגדולה נפלה. הגלות נמשלת תמיד ללילה. גם המאבק של מעשרו של עשיו היה ויאבק כמו עד עלות השחר. גלות זה תמיד לילה. ויהי השמש לבוא, השמש כאילו עומד לשפוע. הנה אימה החשיכה הגדולה נופלת. אומרים חזר שכאן נרמז להיסטוריה של עם ישראל. ההיסטוריה של עם ישראל איננה פשוטה כזאת, הרבה קשיים, הרבה צרות. כתוב, ויהיה מה זה כאן, עד שיבוא משיח יהיו ישראל כאילו רדומים ביניהם. ויהיה שמש לבוא, זה משיח בן דוד שנקרא שמש כיסא, שמש תקווה. היה אברהם אבין עומד ומתפלל שלא ישתבר בניו בדם מלכויות אלו. הפיל עליו את האדמה וישן לו. עד שבוע ארבע מלכויות על בניו. אימה חשיכה עולה. בוא נראה מה עם המלכויות. הראה הקדוש ברוך הוא לאברהם ארבע מלכויות שמתאים לשבת את בניו, שנאמר ויהיה שמש לבוא את האדמה נפלה עליו. אימה חשיכה וגדולה נופלת עליו. אימה זה מלכות בבל, חשיכה זה מדי, גדולה זה יוון. נופלת זה מלכות רביעי, רומי החייבת. יש מחליפים בדבר, נופלת זה מלכות בבל, אם נפלה בבל. גדולה זה מלכות מדי, שנאמר גידל המלך אשכרוש את המן. חשיכה זה מלכות יוון, שהשיך העיניים של ישראל כאן כתוב. החשיך העיניים של ישראל, יש כאן סוגיים בתנית. חז"ל אומרים אחרת, במדרש אחר, שיוון החשיכה עיניהם בגלל הפילוסופיה שהיא שיבשה על דעתם של יהודים רבים. היה בזמן אנטיוכוס, אימה זה מלכות רביעית. גדולה נופלת עליו, זאת אומרת, כאן כתוב שאנחנו צריכים היינו לעבור את כל ההיסטוריה הקשה. ויאמר לאברהם, ידוע תדע, כי גר יזרעך בארץ לא להם. ידוע תדע. אומר המדרש, ידוע שאני מפזרם, תדע שאני מכנסם. ידוע שאני מפזרם, תדע שאני פוקם, ידוע שאני משבדם, תדע שאני גלם. אומר המהר"ל, מהשיבוד הלא נורמלי שאנחנו נמצאים, אנחנו צריכים לשאוב גם כן ביטחון. המצב הלא נורמלי של עם ישראל מבטיח שיש לנו עתיד גדול מאוד, אחרת מדוע אנחנו צריכים לעבור את כל הגלגולים האלה, את כל הצרות ואנחנו קיימים. אז זה מה שהוא אומר, ידוע שאני מפזרם, מזה תדע שאני מפזרם, ידוע שאני משכנם, תדע שאני פורקם, ידוע שאני משעבדם, תדע שאני גואלה. מעצם השיבוד הלא נורמלי שהיינו צריכים לעבור את כל ההיסטוריה, זה בא ללמד אותנו שיש לנו תפקיד חשוב לאחרית הימים. הגלות, אנחנו צריכים להבין את הגאולה. לכן רב עקיבא גם כן, אם אתם זוכרים את הגמרא בסוף מכות, אומר, מתוך החורבן הגדול המצפה לישועה, ששני הנבואות ביחד, ציון שדה תחרש, זה קשור לנבואת זכריה, ועוד ישבו זקנים וזקנות בקצות ירושלים. זאת אומרת, מתוך הצרות, תבין את התפקיד הגדול של עם ישראל. ידע, תדע. הוא שאל במה ידע. אמר לה הקדוש ברוך הוא, ידע, תדע. יש פירוש כזה, רב חיים שמואלביץ היה אומר את זה כך. עבד לא שואל שאלות. אם אתה שאלת שאלות, אומנם שאלת באיזה זכות, הבנים שלך ילכו לקורס במצרים להיות עבדים. שם העבדות הייתה בלי טעם, היינו משובדים בלי טעם. פתאום ברמסס, ראשון ראשון פתאום בלא, ראשון ראשון התפוסס, זאת אומרת, העבודה הייתה בחינם. לכאורה תבוא, תשאלו את פרעה, אנחנו חייבים לעבוד, אבל שיהיה תועלת בדבר. לא, אין לך רשות, עבד לא שואלים שוט, לא נותנים לו זכות לשאול שאלות. אז זה מה שכתוב פה. כשאלת במה עדה, זאת אומרת, אתה
עדיין לא השלמת במידת העבדות שלך, אז תדע שגר יזרעך ארץ לא להם. ועבדו, שעבדו אותם, וגם יענו אותם 400 שנה. 400 שנה תמיד זה תקופה. מאיפה לקבר 400 שנה? בתנ"ך אנחנו רואים שדור זה 40 שנה. 40 שנה עקוד בדור אנחנו רואים קבלת שבת. 10 דורות זה תקופה. כמו שכתוב, לא יבוא ממזר בקהל השם אפילו דור עשירי. זאת אומרת, 10 דורות זה תקופה, לכן 400 שנה. היסטוריה מחולקת בתקופות של 400 שנה. בית המקדש קצת יותר מהראשון, 410, בית המקדש השני 420. תקופת השופטים כמעט 400 שנה. כל פעם זה תקופה של 400 שנה בערך. התקופה האחרונה של ההיסטוריה התחיל לפני 173 שנים. תף ריש, כמו שדיברנו על שנת תף ריש, וכל התור גזל בתור. אתמול דיברנו את זה, את התור. מה היה בתף ריש? תף ריש עלו תלמידי הגר"א והתחילו לבנות את ארץ ישראל. מאז, ארץ ישראל מתפתחת בלי הפסק. כל התור נשמע בארצנו, תף ריש. אז בונו את השכונות החדשות של ירושלים, היישובים החדשים בארץ. עד אז לא היה שום דבר, היינו מצטרפים רק למקומות קיימים, לציבור קטן מאוד. לא היה התחדשות, ההתחדשות התחילה מתפריש. השכונות החדשות של ירושלים, הערים החדשות של ארץ ישראל, פתח תקווה, גדרה, זיכרון יעקב, רחובות, הסיון הכל אלה באו מתפריש ואילך. אתמול גם חנכו איזה עיר חדשה. אה? אתמול גם חנכו איזה עיר חדשה. התחילו איזה עיר חדשה. אור השם, אבל הערים החדשות התחילו מתפריש. הגאון מינה אמר שזה הגאולה, שנת הגאולה, תקופת הגאולה מתחילה מתפריש. זה 400 שנים האחרונים של ההיסטוריה. ההיסטוריה זה 6,000 שנה. 5,600 הזמן האחרון. זה 400 שנה תמיד, 400 שנה זו תקופה. גם את הגויה שיעבודו דן אנוכי. כל אלה ששיבדו אותנו משלמים מחיר. עדיין באירופה אנחנו לא רואים את העונש בחומרתו, אבל בכל זאת, חלק מן העונש... הם נגמרים, לא מולדים ילדים, אז הם הולכים ונגמרים. זה עונש... גם כן עונש. כנראה. אני אדון אותם. אחרי כן יצאו רכוש גדול. מה זה רכוש גדול? רש"י אומר ממון גדול, כמו שאומר ויצאו את מצרים. אני לא חושב שזה מספיק. כסף זה לא דבר גדול. לדעתי רכוש גדול זה קבלת התורה, רכוש גדול זה נהיה נעמו של הקדוש ברוך הוא, זה הרכוש הגדול. השאלה היא, אפשר לומר, רכוש גדול, מה זה רכוש גדול? כנגד השעבוד. אתם מכירים את הסיפור? היה לפני אלכסנדר מוקדון, באו לעשות משפט. מצרים, המצרים באו לעשות משפט, אמרו לקחתם כסף מאיתנו, תחזירו לנו את הכסף. אז ביה בן פסיע אמר להם, אני אענה להם תשובה.
ללא רשות. הוא בא ואמר להם, רגע, 400 שנה של עבודה, בוא נעשה 600 אלף פועלים, 400 שנה של עבודה, כמה זה? בוא נעשה רגעון כמה מסכולת מגיעה לנו. הם בר כמה וברחו, התחילו לעשות את החשבון ארוכה שזה הון תועבות, כמה וברחו. אני לא יכול להתעלם ממחשבה מעניינת. זאת אומרת, הוא הסביר להם, בשביל העבודה קיבלנו את הכסף. זאת אומרת, תמורת השעבוד קיבלנו. אנחנו קיבלנו מהעולם פיצויים קצת על מה שעשו לנו בשואה. זה בנה את המדינה. גם כן נראה לי קצת תשובה של מאורך ראש גדול. בכסף הזה קנו דירות, קנו בתים, לזה אתה מתכוון? לא רק קנו בתים, קנו נשק, קנו תעשייה. הארץ נבנתה מהכסף הזה. מה רצית, סימבה? כל הפצועים אנחנו צריכים לקבל מהעניין הזה? הגויים, הגויים צריכים לשלם לנו את כל מה שגנבו בהיסטוריה. בכל ההיסטוריה או לתקשורת? או, כל ההיסטוריה. לכן אמריקה נשימה לנו הרבה הרבה מיליארדי דולרים. כי באמריקה יש נציגים מכל העם ועם. והבטיחו להחזיר לנו את הכסף. זה ברכוש גדול. גם כסף. ואתה תבוא אל אבותיך בשלום, תקבר בשיבה טובה. אתה לא תראה, זה לא יהיה בזמנך, בזמנך זה לא יהיה הגלות, הגלות תתחיל יותר מאוחר. אתה תבוא אל אבותיך בשלום, אומר רש"י, מה זה אבותיך? גם תרח בכלל. סיפר לו שטרח חזר בתשובה. מי זה היה טרח? אבא שלו. וגם ישמעאל חזר בתשובה, זה מה שהוא מזוסר לו בסיבה טובה. ודור רביעי ישוב בעינה, הדור הרבי ישוב עינם, כי לא שלם ארון האמורי על עינם. העונש שלהם עוד לא מגיע. כשיגיע העונש שלהם, הם יסולקו מכאן. ויהי השמש בא, קודם בא, לפני השקיעה נפלה עליו תרדמה, עכשיו פה השמש כבר באה. אבל אתה היה. חושך, על אתה זה חושך. והנה תנור, עשן ולפיד אש אשר בא בין הגזרים האלה. מה זה הדברים האלה? מה יראו לו כאן? תנור, עשן ולפיד אש. גיהנום, מלכויות, מתן תורה ואת המקדש. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כל מה שבניך עסוקים בשתיים אלה בתורה ובעבודת בית המקדש, ניצולים משתיים. פירשו משתיים, נידונים בשתיים. זאת אומרת, רש"י לומד, רמז לו שהמלכויות יפלו בגיהנום. בהיסטוריה. תנוע שם, פידש, שעבר בין הגזרים האלה. סמל שלוחו של הקדוש ברוך הוא כאילו לעבור לעשות את הברית. הברית תהיה שיש דין ויש דיין בעולם, יש עונש. כדאי להזכיר את זה, כי ההמשך מיד
ביום ההוא, מה כתוב? מיד אחרי זה. ביום ההוא קראת השם את אברהם, ברית לאמור, לזרעך נתתי את הארץ הזאת מנהר מצרים עד הנהר הגדול נהר פרת. את הכנעני, הכנזי, הכנעני, את החיתי, הפריזי, הרפאים, הרמורי והכנעני, ואת הגרשי, את היבוסי. זה היה ברית בין הבתרים לתת לנו הבטחה של ארץ ישראל. לזרעך נתתי. מנהר מצרים, מה זה נהר מצרים? יש אומרים שזה ואדי אל עריש, יש אומרים שזה הנילוס. היה לשון של הנילוס שהגיע לתוך סיני. משם קיבלנו את ארץ ישראל. לכן כשאיבדנו את סיני, זה צריך לכאוב לנו. חלק מארץ ישראל, מהבטחה של ארץ ישראל. הפרט עוד הגענו, זה סור, זה כולל את כל סוריה. אני חושב שכל הבלגן עכשיו בסוריה זה הכנה לקראת החטא הימי. כתוב שירושלים בגיע דמשק. כאן זה הבטחה של העתיד לבוא. כי ככה קיבלנו שבעת העמים, פה כתוב עשרה עמים, אומר רש"י, שזה העתיד לבוא. עשר אומרות יש כאן ולא נתן להם אלא שבעה גויים. השלושה זה אדום, מואב ועמון, זה שייך למשפחה. אדום קיבל את עשיו, מואב קיבלו ועמון הבנים של לוט. לעתיד לבוא זה יהיה שלנו הכל. עשיו זה כל אדום? אחר כך זה נהיה אירופה, הדת שלהם עברה לאירופה, הנצרות. אבל האדום הביולוגי היה גר בדרום של ארץ ישראל. עשיו הביולוגי. משם, מעשיו הזה עברו לאירופה ונהיו מנהיגים שם, ולכן אירופה נקראת גם כן עשיו. בעיקר בגלל הדת הנצרות שהם לקחו לעצמם. יש שם גם סלאבים וגם ארים, יש שם כמה גזעים. אז אדום הוא בגלל התרבות בעיקר, ולאו דווקא בגלל הדם. מה היום בגדול? אירופה? הנצרות. כל הנצרות? כל הנצרות. כמו שישמעאל זה כל האסלאם, שיש שם לא רק ערבים, יש טורקמנים ואיראנים. הרבה עמים אחרים. איראנים זה גם עשיו? מה? איראנים זה גם עשיו? לא, זה ישמעאל. זה הנצרות. איראן? איראן זה ישמעאל. אלא הנצרות. איראן, מה שאני למדתי במסכת עבודה זרה, מתוך המסכת לומדים ש... היום היא נחשבת כישמעאל בגלל הם מייחסים את עצמם לארי. איראן זה מהשורש ארי. איראן ועיראק זה משורש ערב. כן, אני, אבל הם מוסלמים. היום אנחנו חלקים אותם לפי התרבות, והדת שלהם. אירופה נקראת אדום, גם שם יש כל מיני עמים, יש גלים וגותים וכל מיני עמים. זה עמים גרמנים. בסדר, אבל יש גם אנגלוסקסים גם כן. אנגלים זה עם אחר. בכל זאת אנחנו קוראים לכולם אדום בגלל שהנצרות, דיברו על עצמם את הנצרות. ואת כל העמים המוסלמים אנחנו קוראים ישמעאל. הטורקים בכלל לא ערבים, הפרסים גם לא ערבים. יש שם תרובת של ערבים גם כן, אבל הם בכל זאת עם אחר. חשבתי שישמעאל זה ערבים. ערבים זה העיקר, אבל כי הערבים השתלטו על עמים אחרים וזה... כפופים להם, לדת שלהם, לאסלאם. שיעים סונים זה גם כאילו, כלומר הם לא סובלים אחד את השני, סונים לא סובלים את שיעים, שיעים לא סובלים את שיעים. לא נגיע, אבל זה אותו דת, אסלאם.
כן, ביום ההוא קראת השם את אברהם ברית לאמור, לזרעך נתתי את הארץ הזאת. לא רק אתן, אלא נתתי. אומר רש"י, אמירתו של הקדוש ברוך הוא כאילו עשויה. פה, למה אני אומר את זה שאני מתלבט אם להגיד לכם את זה או לא? יש לפחם תוך ממש, כן? תסתכלו איך שאנשים באותו לילה של מוצאי שבת שקראנו את התורה, פרשת לך לך, בכיכר מלכי ישראל היה עצרת להזדהות עם אוסלו. אז נהרג רבין. ואנשים הסתכלו בתור, פה אני לא יודע מי מצא את זה, אבל כל פעם זה התפרסם. תסתכלו טוב איך, איך שהם חלקו את הפסוק, פסוק י"ז, תסתכלו. מהמילה ולפיד, אש, אש, א' שין זה עוד פעם אש, ריש עין זה רע, ועבר בן, חיברו ביחד, יוצא אש, אש רע ורבי. אני נגלגתי על זה, לא התחשבתי בזה, עד שמצאתי בשכר יש לכם את התנ"ך, תקבל את התנ"ך. שכר יש פרק י"ב, אני אפתח לכם, זה ילך יותר מהר. אני אפתח לכם, זה ילך יותר מהר. אף שלא ראיתי את זה, אני לא התייחסתי לזה בכלל. אחרי שראיתי את זה, אז התייחסתי לזה קצת. תסתכלו את הפסוק. ואמרו אלופי יהודה בלמדם, מי"ב ה'. ואמרו אלופי יהודה בלמדם, צר לי יושבי ירושלים והשם צועקות אלוקים. ביום ההוא אשים את אלופי יהודה ככיור אש ביצים וכלפיד אש באמיר. הוא כתוב, לפיד אש ברבין, פה כתוב לפיד אש באמיר. אז אני הבנתי שאולי יש כאן איזה מסר אלוקי שאני לא יודע. יש כאן איזה מסר אלוקי. אותו לשון יש על אמיר, ואותו לשון יש ברבין. קשה להתקדם מזה וקשה להסיק מסקנות מזה, אני לא יודע מה לעשות מזה, לכן אני התלבטתי אם לספר לכם את זה או לא, אבל זה מעניין, כי למה? כי כאן כתוב, הם באותו הצרת התכחשו לארץ ישראל, אפילו את לשאר התקווה, כדי שגם הערבים ישירו. התקווה זה הדבר היחידי שקישר אותם את ארץ ישראל. וזה יוצא של רחל אמנו, ושם הקדוש ברוך הוא אומר, יש תקווה לעתידך, וגם להפך. הצהרת בלפור נמסרה ביום יורצת של רחל, באותו יום שזה קרה, זאת אומרת באותו תאריך שזה קרה, התאריך העברי, בשנה, אני לא מקווה לפני של הרבה שנים ביניהם, אבל אותו תאריך בעברית, העברי, התאריך העברי, י"א, י"א חשבל, זה התאריך של רחל, היה בלפור. באותו יום הייתה עצרת, ובוצר אותו יום היה עצרת והתכחשו לארץ ישראל, אז קרה אסון. ראש הממשלה נרצח אז. אני אומר שקשה לי להתעלם מכל המערכת הזאת. אני לא הייתי בשמיים, לא יכול להגיד לכם שזה מדויק מה שאני אומר. אני גם לא יכול להתכחש בזה, ובמיוחד שבפרשת השבוע, שזה אחרי זה בא, תפתחו את החומה של פרשת השבוע של השבוע, אז תראו דבר לא פשוט. מה שקראנו בבארה, תפתחו את החומה של בארה. תקראו פסוק ת' י' בפרק כ"א. וירא כ"א, פרק כ"א, פסוק ת' י'. ותראה שרה את בן הגר מצרית אשר ילדה את לאברהם מצחק. המילה מצחק בגימטריה רחל. הגאון מווילנה אומר מצחק בגימטריה רחל. זה סמל של אחרית הימים. מה אומר רש"י? מה זה מצחק? סיפור רש"י. לצחק רש"י בדף בפרק בפסוק י'. לשון עבודת כוכבים. לא, תמשיכו הלאה. כמו שנאמר... אני רוצה רק הלאה, ביוד, ביוד, באמצע יוד. יוד, יוד, יוד. מתשובת שרה,
כי לא יירש בנעמה הזאת עם בני התלמד שהם מריב עם יצחק הירושה, אומר, אני בכור נוטל פי שתיים, יוצאים בשדה, ונוטל קשתו ויורה בחיצים. כמו זה אומר, מתעלה אני יורה חיצים במוות, ואומר, לא מסווג אני. זה היה כשהיה הסכם אוסלו, אז אחרי זה נהיה אינתיפאדה, ואמרו שזה קורבנות שלום. צחוק, מה שאומרת, אני יורה חיצים וצוחק עלינו. אומר זה, אני מצחק, קורבנות שלום. והמילה, המילים, הסכמי אוסלו יציג עם אתר רחל. היא לא רחל בוכה, והקדוש ברוך הוא מבטיח לה, ויש תקווה להחיתך. יש תקווה? יש תקווה להחיתך, כך אומר הקדוש ברוך הוא. יש תקווה? יש תקווה להחיתך, בסוף יבוא. אחיתך? לאחיתך, בסוף קונסון, קונסון. אחיתך, קונסון, בסוף. לאחיתך, ושבו בנים לגבולם. ובדיוק שם הוציאו את התקווה ואת הקשר לארץ ישראל, אמרו שזה נדלן, מה? ופה כתוב שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את ארץ ישראל בתור ברית. מי שהתכחש לזה, זה לא פלא שקרה אסון. במיוחד שבאותו יום קיבלנו את ההבטחה של הגויים להכיר בנו. אני חושב שזה מאוד, אותי זה עניין מאוד שזה אותו תאריך, אני בדקתי את התאריך העברי. בלפור היה בשניים לנובמבר, הלכתי, פתחתי את התאריך העברי בתרפי שעין ח' בחשוון, מתי זה היה, זה היה בדיוק ביוסד של החיים האלה. שבו בנים לגבולם. לכן אני חושב שיש כאן משהו מעניין, אם כי צריך להבין את זה יותר טוב, אבל זה מה שנראה לי כאן. טוב, גמרנו את ברית בין הבתרים, זה המשך יהיה, השם יעזור מחר.